טוב, יש לנו פה אדרן עם יאללה בואי עם כולם, אבל יש משטרה בחוץ, אז או שתעשו כל כך הרבה רעש שהם יקשיבו לכם וילכו הביתה, אבל אנחנו כנראה לא חוזרים, כי הם... אז בואו נשמע את התזמורת ונחשוב על זה שנייה. ובטח שווה משטרה, לא? שווה כלא, שווה כלא, שווה או לא. ויש לנו ביציאה שלכם, יש לנו את הדיסק החדש שלנו. לא עשינו מזה יותר מדי עניין, אנחנו מוציאים אותו. הדיסק הראשון של non-profit band, אוהד אילם, על הבאס ושירה. מה יש להגיד? אוריאל סוורדין על תופים וכלי הקשה. ואני מיכאל גרל סמר, אני עושה את מה שאני יודע. אז הדיסק החדש, אם אתם רוצים גם את הדיסק הראשון, בוא נשמע את התזמורת. קוראים להם ארמון בזמן, והם פשוט מדהימים, לא? אני רוצה להגיד תודה לכל מי שעבד על הערב הזה, בעיקר נהנה ממנו ולקח חלק בערב ירושלמי המדהים הזה. ליאור לב ודנה חפוטה איתו עבדו על הריקוד המדהים עם שמרית, ולירון בן שמעון וגלעד מאירי וחמי רודנר וארמון בזמן ושמרית על הסאונד דדי, נדה. תאורה מרטין, תודה רבה. תודה ענקית לשני אנשים שהם אנשים שגרמו לזה לקרות, ולא סתם המשטרה מחכה לנו בחוץ. אסף, המנהל של בית מזיה, אמר, אסף, תודה רבה, הוא אמר, קחו ותעשו מה שבא לכם. ואין אף אחד עד היום שאמר לנו את זה, אז... זה מה שיצא. ותודה רבה לאלי המנהל שלנו, אלי צורי. הוא מטורף לגמרי על כל הראש. תודה רבה. הכל בזכותך. זהו, אני לא יודע, עוד מלא אנשים.
בואי איתי להרים, אני אקח אותך מעל האנשים, ואני רוצה שאת תזכרי אהבה שלנו נצחית ולא מלאכותית. אני רוצה שאת תבואי יותר מפנים, שתבואי אליי לפעמים, ואני רוצה שאת תזכרי אהבה שלנו נצחית ולא מלאכותית. אני רוצה שאת תהיי זו ששומעים, שתבואי אליי לפעמים, ואני רוצה שאת תזכרי אהבה שלנו נצחית ולא מלאכותית. אני רוצה שאת תהיי זו ששומעים, יאללה בואי, אני אקח אותך מעל אנשים, ואני רוצה שאת תזכרי אהבה שלנו נצחית ולא מלאכותית.
תודה רבה לכם שבאתם חמי, רוצים אותך גם, גלעד, נראה.